אנחנו נדבר היום על הנושא של הנחמות. יש לנו במתכונת של הסדר של פרשיות השבוע, הסידרו לנו חז"ל שלוש שבתות, שזה שבות שבתות של פורענות. וזה שלוש של פורענות. לאחריהם, שזה בין המצרים, לאחריהם, יש שבע דנחמתא. שבע שבתות של נחמה. שבהם כל שבת מפטירין בהפטרה של נחמה. שבת אחרי שבת, שבת אחרי שבת. והדבר שהוא מאוד מאוד תמוה, הדבר שהוא מאוד מאוד קשה, זה מה זה הדבר הזה שנקרא להתנחם? אנחנו יודעים בן אדם לא עלינו שחווה אבלות, כן, אחד משבעה קרובים, אז הוא יושב שבעה. אדם יושב שבעה, ויש מצווה לנחם את האבל. מצווה לבוא לנחם אותו. כן, אצל הספרדים אומרים, מן השמיים תנוחמו. אצל האשכנזים אומרים, המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים, ולא תוסיפו לדאבה עוד. מה זה העניין הזה של נחמה? אדם יושב שבעה, נפטר לו קרוב, כולו כואב, הוא כולו עצוב, דואב. מה שייך פה נחמה? זה יכול להיות אחד משתיים. יכול להיות שבן אדם פשוט מאוד יסיחו את דעתו והוא ישכח מהאבלות. ישכח מהאבלות, אז הוא ישתכח. אז הוא לא יזכור. ואז הוא, איך אומרים, מרוצת החיים, תשכח ממנו את כל מה שהיה, וזהו. יחיה את החיים, ישכח מהצער. אפשרות שנייה זה לזכור את האבלות, לזכור את החסר. אבל ברגע שאנחנו זוכרים את החסר, אנחנו עצובים. מה זה נחמה? נחמה זה להשכיח את האבל? להגיד, או, לא קרה כלום, מה? קרה משהו. והוא יושב, הוא אבל. אצל האשכנזים זה עוד יותר קשה. אצל האשכנזים יושב אבל, איך מנחמים אותו? אומרים לו, לא רק מן השמיים תנוחמו, אלא המקום מנחם אתכם בתוך שער אבלי ציון בירושלים. מזכירים לו שיש את הטרגדיה שלך, אבל יש עוד טרגדיות. אז כן, הוא סובל עכשיו את הטרגדיה האישית שלו, מזכירים לו את הטרגדיה של כל עם ישראל. אין ירושלים, אין בית מקדש. מיליונים על גבי מיליונים לאורך כל הגלות הזאת, הארורה הזאת, אנחנו סובלים וסובלים. איזה, מה העניין פה? מה זה הנחמה? מה פה? מה מנחם פה? וזה הסוגיה של להתנחם, זה אחת הסוגיות הקשות ביותר שיש. ואנחנו, כן, למדנו בגמרא במועד קטן, בבית כברות כבר מנחמים את האבל ולומדים בשורה, עושים שורה ככה, עושים שורה ככה, אחרי זה כל השבעה, באים לנחם אותו, יש דין ניחומים גם אחרי השבעה. שלא היה בשבעה פוגש גם כמה שלושים, פוגשים, אומרים, מן השמיים תנוחמו, המקום מנחם אתכם. מה זה הנחמה הזו? מה שייך פה להתנחם? זה או לשכוח או לזכור. זה או, בוא נגיד, או לשכוח או לשקוע. או לשכוח את הצרה, או לשקוע בתוכה. מה זה נחמה? וזה ממש מצווה. מצווה לנחם. זה מצווה לנו לנחם את האבל, ומצווה לאבל להתנחם. זה דבר שהוא מאוד מאוד קשה. מי שפעם הגיע לשבעה, לניחום אבלים, הוא מרגיש את הבעיה הזאת. מה הוא עושה שם? מה אמורים להגיד? מה זה? מה עושים פה? בן אדם יושב כאוב. קשה מאוד. וזה אחת הסוגיות הקשות ביותר שיש. אבל הסוגיה הזאת, כמה שהיא נראית לנו כמו איזה פרט של נושא של ניחום אבלים, אבל היא קשורה לנושא שהוא מאוד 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 יסודי בכל החיים שלנו. צריך לחשוב על זה, ואנחנו קצת ננסה לגעת בזה. הדברים הם מאוד מאוד גבוהים. אין לנו השגה בעצם בדברים בשורש שלהם, אבל גם אנחנו ברמה הפשוטה שלנו יכולים להבין מספיק דברים. מספיק דברים שנותן לנו הרבה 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 אור על כל הסוגיה הזאת של נחמה. אם אנחנו יודעים שנחמה, ניחום אבלים, זה מגיע על מקרה של אבל, על מקרה של מוות, אז כדי להבין מה זו הנחמה, קודם כל צריך להבין מה זה המוות. כי הנחמה היא בעצם באה לבוא להסביר מה זה הניחום אבלים, מה זה, כשהוא מת, אז מנחמים אותו. אז כדי להבין מה העניינה של הנחמה, צריך להתחיל קודם כל מה זה בכלל עניינו של המוות. מה זה שאדם מת? מה זה? מה קרה פה? אז פה אנחנו מגיעים ישר אל מעשה בראשית. היום השישי לבריאת העולם, אדם הראשון נברא, אדם וחווה. חווה ואדם אוכלים מעץ הדעת טוב ורע. הקדוש ברוך הוא הזהיר את אדם הראשון, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. מי שאוכל מעץ הדעת
טוב ורע, ברגע שהוא אוכל, אז הוא ימות. באותו יום, יום, אלף שנה, מתים, גזירת מיטה. זאת אומרת שעד שאילו אדם לא היה אוכל מעץ הדעת טוב ורע, לא הייתה מיטה בעולם, כולנו היינו חיים. זאת אומרת שחיבור, כן, עץ הדעת טוב ורע. דעת זה חיבור. דעת, וידע האדם את חווה אשתו. דעה זה חיבור. כשאנחנו מבינים כל מיני דברים, אז יש דברים שככה מבינים אותם במושכלות, בשכל. אבל יש דברים שזה נכנסים כבר לתוך החיים, זה ברור לנו. ברור לנו. חוכמה ובינה זה שלבים בתפיסה של הבן אדם. דעת זה כשהתפיסה נכנסת לי לתוך החיים. כן? כשאני יודע שאני אייל. אם יבוא עכשיו, יבוא 10 פרופסורים, בכל אחד ממקצוע אחר, ויוכיחו לי באותות ומופתים, במדע מדויק ובמדע לא מדויק, שאני לא אייל. נגיד אם תראו, במחילה מקוות תורתכם, אני לא מבין במדע, אבל לא מבין בזה, ההוכחות יפות, אבל אני אייל. אני מכיר אותי, אני זה אני. מי אמר לי שאני זה אני? זאת אומרת, זה איזושהי תפיסה שנכנסה בי באיזשהו מקום, עבר את החוכמה, עבר את הבינה, וזה נכנס לי כבר לתוך הגוף שלי. זו תפיסה ברורה. כשאני נמצא בצהרי היום, אני יודע שעכשיו זה יום. יבוא עכשיו אלברט איינשטיין ויוכיח לי שזה לילה, אני אגיד לו, אדוני, אתה טועה, זה יום. יום, יום, עכשיו השם מזורחת, זה יום. אני לא מבין שום דבר, זה יום. הבנה שהיא חזקה זה חוכמה, בינה ודעת. זה יורד, חוכמה, בינה. החוכמה, מעין תימצא. בינה זה יסוד של להבין דבר בתור דבר. ודעת, דעת זה כשזה מתחבר אלינו. ספירת הדעת היא נמצאת, תמיד אמרתי לכם, פה, איפה, בעורף, בקשר של תפילין. קשר של תפילין שנמצא מאחורנית זה בחיבור בין המוח לבין הגוף. כל מה שיש במוח זה מושכלות, כשזה יורד אל הגוף זה דעת, זה נתפס עכשיו, הגוף פועל, עושה. ההתחלה של חוט השדרה, שנותנת כל הקונטרול לכל הגוף. עכשיו אני את ספירת הדעת, דעת זה חיבור, לחבר את המושכלות אל החיים. יש דברים שאני מבין, ויש דברים שאני יודע. יודע זה סגור, זהו. ככה זה, אי אפשר להזיז. עץ הדעת זה עץ חיבור, טוב ורע. חיבור לטוב וחיבור לרע. מה היה עד שאנחנו מעץ הדעת? מה, לא היה טוב ורע? היה טוב ורע, אבל לא היה חיבור לטוב ורע. אדם הראשון, קודם שהוא אכל מעץ הדעת, אז לא, הרע היה כמו איזה משהו רחוק ממנו. לא היה לו שום קשר לרע. כל הרוע שיש, העולם אנחנו מכירים אותו, העולם מלא רוע. אפשרויות לרע הם אין סופיות. אדם הראשון לא היה לו שום חיבור לזה, זה היה כמו איזה משהו רחוק ממנו. כדי להגיע לשם, היה צריך להגיע איזה מישהו שימשוך אותו לשם. אז הנחש פיתה את חווה, משך אותה לזה. חווה פיתה את אדם. מישהו היה צריך למשוך אותו לשם. הרע, כן, לעבור על דבר השם, לאכול מעץ הדעת שאסור לאכול ממנו, לעבור איסור. אין, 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 אין דחף לזה. ברגע שאוכלים מעץ הדעת, מה קרה? עכשיו כבר הטוב והרע, כן, זה כבר נמצא בתוך האדם. אנחנו לא זקוקים לאנשים שיבואו לפתות אותנו לעשות רע. אנחנו עושים רע לבד, יופי. זה זורם לנו. אנחנו בהחלט, אנחנו רגישים לפיתוי. אם מפתים אותנו לעשות, אז אנחנו גם כן יותר קל לנו אולי לעשות. זה מקרב אלינו את הדבר. אבל אנחנו גם בלי שמפתים אותנו. אנחנו מפנטזים על הרע. אנחנו אוהבים מידות רעות. כל מה שיש, אנחנו אוהבים. אם מישהו פגעו פה פעם, כן, תחושות הנקמה, הכעס, זה עולה וצף לבד. אנחנו לא זקוקים לאיזה מישהו שיחמם אותי. אני גואש מבפנים. זה נמצא אצלי. האדם הראשון לא היה ככה לפני שהוא אכל. האדם כמו שהוא נברא, הרע היה רחוק ממנו. לא היה קשור אליו. לא, גם לא משך אותו. רחוק. כשאוכלים מעץ הדעת טוב ורע, אז הרע נכנס לתוך האדם. למה האדם אכל מעץ הדעת טוב ורע? מה היה חסר לו בלי זה? האדם הראשון, הניסיון שלו היה, וזה מה שבורא עולם אמר לו, ביום השישי, לבריאת העולם, הוא היה צריך את הכמה שעות האלה לעבור ולהגיע לשבת. להגיע לשבת ולעשות את מה שהשם רוצה, שזה לא לאכול מעץ הדעת. אם הוא היה עובר את היום שישי הזה ומגיע לשבת, אז השבת הייתה מזמור שיר ליום השבת, ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. זה היה כבר העולם הבא. זה הכל. אדם הראשון אמר, לא להיות קשור לרע ולא... זה כלום. זה לא נקרא לבטל אותו. אם אני למשל לא רואה שום דבר שמפתה אותי, ופשוט לא עשית אותו כי אני בכלל לא יודע שהוא קיים, זה כלום, זה לא שווה. אני אעשה משהו יותר שווה. אני אכניס אותו אליי,
ואדם הראשון חשב שהיות שאני יודע שזה רב, זה ממש לא מושך. אבל אם אני אקרב את זה אליי, זה לא ימשוך אותי, אני אצליח להתגבר על זה, ואז אני אבטל את זה ביטול חזק. זה נקרא להתגבר. מה שאדם הראשון לא ידע זה, שברגע שהוא אכל מעץ הדעת, לא רק שהוא לא יצליח עכשיו לבטל את הרע, אלא עכשיו הוא נתן לרע קיום. הוא הכניס את הרע לתוך עצמו, ועכשיו הרע פועלת בדיוק כמו שעד עכשיו התפיסה של מה שטוב זה טוב, זה פשוט, והרע בכלל מי מכיר, מהרגע הזה עכשיו, הרע הפך להיות למציאות קיימת. וכשאנחנו היום מרגישים את זה בתוך עצמנו, אנחנו נמשכים לטוב ולרע לפחות באותה מידה. בתוך עצמנו יש לנו הרבה כוחות טובים, הרבה דברים טובים שאנחנו בטוחים שזה טוב והלוואי וכן וזה. ומצד שני אנחנו מאוד מאוד חוגגים ושמחים ואוהבים גם את הרע. ואני יודע שזה רע ואני יודע שזה טוב, אבל לרע יש מה להציע לי. אנחנו אופים, אנחנו עושים דברים שאנחנו יודעים שזה לא טוב וזה אסור, ואני גם אסבול מזה, ואני עדיין אעשה את זה. כי יש מציאות לרע. זה הפך להיות חלק מה... אדם הראשון חשב, אני אוכל מעץ הדעת טוב ורע, אז אני אבטל את הרע בעוצמה. הוא יהיה אצלי ואני אצליח לבטל אותו. מה שהוא עשה זה שהוא הכניס את הרע לתוך עצמו, והוא יצר מציאות עכשיו, מציאות אמת של הרע. עכשיו הרע תופס מקום. לפחות כמו הטוב. אנחנו רואים בעולם שהרע תופס מקום יותר מהטוב. יותר. הוא יותר מושך. הוא יותר... הוא חי, הוא... הטוב תמיד כזה, אנמי. להיות טוב, נבח כזה. להיות רע זה תוסס, זה חיות. הרע נהיה משמעותי. זה מה שהאדם הראשון עשה. מכאן ועלה, כדי לבטל את הרע, זה עבודה קשה מאוד. כי לאדם הראשון הרע הייתה כמו איזו מציאות רחוקה, שזה היה ברור לו שזה דבר גרוע מאוד. אצלנו הרע זה חלק מהחיים. אנחנו חיים את הרע. וזה מידות, מידות רעות, תאוות לאסורות, לא משנה, כל הרע שתמצאו בעולם. רע. הרע תפס כמקום, מקום חזק עכשיו, בתוך האדם. ועכשיו כדי להגיע אל העולם הבא, צריך לבטל את הרע הזה. אדם הראשון אכל, הכניס את זה לתוך עצמו. עכשיו צריך לבטל את זה. ומכאן נהיה שינוי יסודי בעולם. מכאן ועלה. כדי להגיע לטוב, צריך קודם כל לבטל את הרע. אני אתן לכם את זה במשל. כשאני מנסה לתפוס, נגיד, את הספרה 3. ספרה 3, מה זה ספרה 3? אז אני כביכול מדמיין לי כמו 4 אצבעות, ואני אומר, זה לא 1, זה לא 2, וזה לא 4, זה 3. זאת אומרת, אני אומר, זה לא זה, זה לא זה, זה זה. כשאני היום מנסה להבין דבר, להבין דבר, אתם יכולים לבוא, צריך לפסול קודם כל מה לא, מה לא, זה לא, זה לא, זה לא, אלא זה זה. אין לנו יכולת לתפוס דבר ישר. אלא תמיד זה על רקע של פסילה של משהו אחר. בטוב ורע, להגיע לטוב, לדעת, לזהות מה זה טוב, אני חייב קודם כל לראות זה רע, זה רע, זה רע, זה רע, אז כל אלה לא, זה זה. רק על ידי פסילה של הרע אפשר להגיע לטוב. אנחנו לא מסוגלים, היות שהרע תופס מציאות אמת, והרע והטוב אצלנו הם באותו מידה קיימים. אני לא יכול לזהות את הטוב כטוב, בלי שאני קודם כל צריך לפסול את הרע. זה לא זה. כי הטוב והרע נמצאים אצלי תמיד באותו מידה, מול העיניים. לא יודע מה לעשות, זה מושך אותי, זה מושך אותי. מה להיות? ככה. כדי לדעת רק זה, אני צריך כביכול לטעום, לראות שזה מגיל, זה לא טוב. זה לא, זה לא, זה לא. רק אחרי הלא אפשר לראות את הכן. דבר שהוא קשה מאוד. יש כזה ביטוי שאומר, מה ההבדל בין חכם לטיפש? החכם לומד מניסיון של אחרים, טיפש לומד מניסיון של עצמו. אבל גם החכם וגם הטיפש, כדי ללמוד מה צריך לעשות, הוא צריך לראות מישהו שנכשל במשהו. עשה משהו וזה לא טוב, אני לומד, זה לא כדאי. כדאי לעשות משהו אחר. כדי להגיע לטוב, צריכים לפסול את הרע. לפסול את הרע זה בעצם מוות. כי ביום החולך מנומות עמות, ברגע שאנחנו בריאה שהיא, אנחנו בתוך עצמנו גואשים בנו כוחות טובים ולא טובים, זה חלק מאיתנו. מה שלא נעשה, אנחנו חיים חיים שהם לא חיי אמת, לא חיים טובים. החיים שלנו מורכבים מהרבה הרבה דברים רעים, ואנחנו מייצרים חיים שהם לא החיים כמו שבורא עולם רצה שהעולם יהיה.
בורא עולם רצה עולם שהאדם חי חיים טובים, והרע זה משהו רחוק, רק פשוט לא להתקרב אליו, זה הכל. לא ללכת לכיוון הזה. תחיה את החיים הטובים, להיות קשור רק בטוב. זה חיים שבורא עולם רצה שיהיה לאדם הראשון. האדם הראשון קבע, הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא התחבר אל הטוב ואל הרע. מכאן והלאה, החיים שלנו הם מורכבים מטוב ומרע. כשאנחנו חיים, אנחנו בעצם חיים חיים שמורכבים מטוב ומרע. זה חיים שהם לא חיים. זה לא חיים, לא חיי אמת. כדי לחיות חיי אמת, צריך לפסול את החיים האלה. לפסול את החיים האלה זה למות. ברור מה שאני אומר? זה עמוק. כדי להגיע לטוב, צריכים לפסול את הרע. אי אפשר להגיע לטוב בלי לפסול את הרע. אבל ברגע שהרע זה אנחנו, זה כפות חלק מאיתנו, אז כדי לפסול את הרע, צריך למות בסוף. להגיד, החיים האלה זה לא חיי אמת. אדם שהוא חי חיים בעולם הזה ובסוף הוא מת, בואו נחשוב רגע. מה התחושה שלנו כשאנחנו נמצאים בהלוויה? ורואים, כן, לא עלינו את האלונקה עם הגופה, עם הטלית, רואים את הטווי של הגוף, את הידיים. ורואים איך שמכניסים אותו תוך הקבר, ושמים את הבלוקים האלה, ושוכרים את החול. מה קורה לנו? מה אנחנו מרגישים באותו רגע? הבל הבלים, אמר קהלת, הכל הבל. הבל, קושטויות. אני זוכר אותו, הלך, עשה אחר. כלום. רימה ותעולה, כלום. שום דבר. כשאדם מת, מה אנחנו רואים? שהחיים האלה זה שטויות. המוות שהוא מגיע בסוף, הוא בעצם מראה לנו שהחיים כמו שאנחנו חיים, זה לא חיי אמת. הרי בן אדם הרי משקיע בעולם הזה כאילו לחיות פה 1,000 שנה. וכל אחד גומר באיזשהו שלב. אומר שלמה המלך. כי החיים יודעים שיעמוד. זה ברור מוחלט, כולנו יודעים שאנחנו מתים בסוף. אבל אנחנו חיים כאילו אנחנו נצחיים. מאיפה באה לנו התחושה הזאת שאנחנו נחיה לנצח? הרי כולנו יודעים שנמות. הדבר המוחלט, הידוע, ברור. כולם מתים. בסוף כולם מתים. למה בתחושה, בפנים שלנו, אנחנו יודעים שהם מתים, ואנחנו חיים כאילו לא מתים אף פעם? כי באמת נוצרנו כיצורים נצחיים. אדם הראשון נוצר, ה-DNA שלנו זה ה-DNA של אדם הראשון. זה DNA שאמור לחיות לעולם. וחי לעולם, הוא חי לעולם. הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, ואז נכנסה מיתה. עכשיו אין ברירה, חייבים למות. אז אנחנו יש לנו כזה כמו דיסוננס כזה, יש לנו כזה סתירה פנימית. אנחנו יודעים שהם מתים, אבל חיים כאילו אף פעם לא מתים. אנחנו יודעים שהכל שטויות והזמן חולף ותעשה דברים חשובים שישארו לנצח, ואנחנו עדיין עסוקים בלעשות שטויות. כי אנחנו יצורים נצחיים, אבל אנחנו חיים חיים לא חיי אמת. הטוב והרע משמשים אצלנו בערבוביה. זה לא חיים. וכשרואים מישהו שמת, אז זה בעצם פה ההבנה אלינו, הנה מישהו מת. החיים האלה זה שום דבר. כלום לא נשאר. שום דבר. אדם הולך לא משר הרב של דבר. איך אז לא אומרים? אדם תינוק נולד, ידיו קפוצות. אדם מת, ידיו פשוטות. אדם קפוצות כשהוא נולד, הוא הולך לראות, כל העולם הולך לבלוע. וכשהוא מת, משאיר ידיים פתוחות, הוא אומר, תראו, לא לקחתי כלום איתי. שום דבר. הרום יצאתי והרום יאמר. לא לוקח כלום איתו. זאת אומרת, התפיסה, כן? מה שקרה בחטא אדם הראשון, דברים שהם מאוד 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 עמוקים. מה שקרה זה שהדברים הלא טובים קיבלו מציאות אמיתית. וכדי להגיע אל הטוב, צריכים להגיד, זה לא טוב. איך אני יודע שזה לא טוב? כשזה מתבטל. אופנה. כולנו הרי יודעים. אופנה זה דבר שמשגע אותם. כולנו קונים בגדים בלי שלא שאין לנו מה ללבוש. אנחנו קונים בגדים כי להתעדכן. אנחנו מוצאים הרבה כסף על זה. אבל כולנו הרי הסתכלנו בתמונות של, של החתונה של ההורים שלנו. ואנחנו הרי מדהמים איך אנשים התלבשו פעם ככה. מה, אנשים לא הסתכלו בריא לפני שהם יצאו מהבית. וזה אנשים נורמליים. זאת אומרת, האופנה הרי זה ברור שזה הבל אבל זה שטויות. מה שהיום יפה מחר לא יהיה יפה. מה שהיום יפה מחר לא יהיה יפה. אנחנו מאוהבים בבלוף הזה. אנחנו חיים חיים של שקר. אנחנו מוציאים, איך אומרים? מוציאים דמים רבים על דברים שהם שטויות, ואנחנו יודעים שזה שטויות. אבל זה החיים. כולם יגידו, זה החיים. יותר מזה, יגידו לך, זה נקרא לעשות חיים.
שבוע נשים, מה אתה עושה? חיים. אם אני נצאתי עם הילדים שלי, כאן לירקום, עם שעתיים, שלוש, ודיברנו, אמרתי לילדים שלי, מה ההבדל בינינו לבין מי שלא שומר תורה ומצוות, שהוא גם נמצא פה בירקום? מה ההבדל? אמרתי להם, אצלהם הם עובדים קשה בשביל ליהנות. המטרה היא ליהנות. העבודה היא האמצעי. עובדים, אוגרים, אוגרים, כדי לממש את זה, בהנאות. אצלנו, אנחנו, המטרה היא ללמוד תורה, לקיים תורה ומצוות, אבל אנחנו מתעייפים. אנחנו יוצאים ליהנות כדי לאגור כוחות בשביל לעבוד. אבל אצלנו העבודה, זה עבודת השם. אנחנו עושים בעצם אותו דבר, אנחנו עובדים ואנחנו אנחנו והם, עובדים נהנים, עובדים נהנים. אבל המטרה והאמצעי שונים. אצלנו אנחנו עובדים, לא בשביל ליהנות, העבודה היא חיינו, עבודת השם. עוד מצווה, עוד דבר, אבל מה לעשות, הגוף התעייף, אנחנו צריכים קצת לשחרר טיפה, עושים בין הזמן, עם קצת חופש. נושמים לך, אבל הכל בשביל לעבוד. אצלהם לא, לא אוהבים לעבוד, אבל עובדים בשביל ליהנות. עושים אותו דבר, אבל, אבל הכיוון הוא אחר. העולם שלנו, העולם כמו שהעולם נראה, תשאלו, וזה גם חלק מאיתנו. זה נקרא לעשות חיים, קוראים לזה חיים. לעשות חיים זה לבזבז את הזמן, לעשות שטויות. אבל בסוף זה נגמר, לא נשאר מזה כלום. זה ריקנות הרי אינסופית. בצורה הקיצונית שלה, כולנו מרגישים חוויה של מוות אחרי שגמרנו איזשהו נופש מטרף, ואנחנו מגיעים, איך אנחנו נוחתים בשדה התעופה, ויש תחושה של ריקנות, כאילו. ואז אוטומטית אנחנו מתחילים לחשוב על, על הטיול הבא, אולי הוא יעשה את זה. כי יש איזושהי ריקנות. כל חוויה של, אחרי חוויה של, בסוף כל חיים, החיים המזויפים, אנחנו אחרי חוויה של מוות. לא שווה. אז אני אלך לריגוש הבא. וכל ריגוש בתורו יחווה חוויה של מוות בסופו. הלוויה זה לקחת חתיכת חיים גדולה, קומפלט, מושלמת. ורואים איך שהכל רימה ותולה, כלום. התחושה הזאת, הכבדה של ההלוויה, זה מחזיק בקושי עד החניון בבית ההלוויות, כי אנחנו לא נשארים זה הרבה זמן. אנחנו חוזרים בחזרה אל החיים. אנחנו מייצרים, מנסים כל מה ליצור איזושהי אשלה שזה החיים, וזה שווה את החיים. זה שווה. לחיות. איזה. המציאות של הרע היא מציאות קיימת. ולבטל אותה, רק מוות יכול לבטל אותה. אז המוות שנכנס על, כי ביום החולך ממנו, מעץ הדעת טוב ורע, מות תמות, זה לא איזה עונש, אלא זה סיבה ותוצאה. אי אפשר להגיע לעולם הבא עם רע. עולם הבא זה מקום של טוב. אי אפשר ליצור רע להגיע לעולם של טוב. לא, זה לא, לא מחבר. אתה חייב לפסול את כל הרע, להגיד זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, ולנקות הכל, ניקית את הכל, אתה נשאר עם הטוב, או אתה יכול לעבור לשלב הבא. אז המוות הוא שמגיע זה סיבה ותוצאה. זה לא זה סתירת לכי מצלצלת כי מגיע לך. לא, זה לא זה העניין. זה חטא אדם הראשון. חיים בהגדרה שלהם זה נביאה אינסופית. נביאה אינסופית. אנחנו עוד זה בקשורים לתורה, הברכה השנייה. שנתה לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע, מה זה חיי עולם? נטע בתוכם, חיי עולם. חיים נצחיים. ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו, והבדילנו מנטועים, ונתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. לטועים אין חיי עולם, יש להם חיי שעה. לנו יש חיי עולם. חיי עולם, החיים בהגדרה שלהם, זה חיי עולם. חיים בהגדרה שלו, זה דבר שלא נגמר. מוות לא יכול לפעול על חיים, מוות לא יכול לעצור חיים. מוות יכול רק לעצור חיים מזויפים, זה לא חיים. זה לא חיים, אז זה נגמר. כי חיים לא נגמרים אף פעם. חיים, ההגדרה של חיים, זה חי. חי זה תנועה שהיא אינסופית. חיות. מוות לא יכול לפעול על המושג הטהור שנקרא חיים. מוות יכול לפעול רק על חיים שהם כאילו חיים. זה חיים זה? אתה תראה שזה לא חיים, כי זה נגמר בסוף. זה מת. אתה לא רואה שזה מת, לא נשאר כלום. לא זוכר שלמה המלך אומר, כל עמל אדם לפיו, או רוב עמל אדם לפיו, אדם עמל תוך הפה,
מכניס, מכניס, והנפש לא תמלא. אנחנו הרי עסוקים כל הזמן לאסוף ולאגור, לאסוף ולאגור, והרעבון נשאר כל הזמן, זה אף פעם לא נהיה שבע. עוד ההפך, מסביעו רעב, נמרבים יותר, יש לו מנה, רוצה 200, יש לו 200, רוצה כבר 400, יש לו 400, רוצה 800, זה בכפולות רק עולה. העולם הזה, הפרינציפ שלו, כל מי שחי פה דקה וקצת חושב, רואה שזה בלוף. זה לא עובד, זה לא נכון. הרי מה שלא יהיה לו תהיה מרוצה. אז אתה לא מבין שזה לא זה מה שנותן? תקנה רכב, תרצה את הרכב היותר טוב. אז תקנה יותר טוב, תרצה עוד יותר טוב. תקנה את כל הרכבים, תרצה מטוסים. תיגמר עם המטוסים, תרצה לטוס לחלל. זה לא ייגמר אף פעם. אז למה להתחיל? תשאר כבר המכונית. הרעב תמיד יש פה בלוף. החיים כמו שהחיים מציעים את עצמם, זה קל לראות, זה חיי שקר, זה חיי שעה. החיים האמיתיים זה חיי עולם. כשברגע שהאדם הראשון הכניס לתוך עצמו את השקר הזה והפך להיות חלק, אנחנו מרגישים, אבל זה כיף לי, זה החיים, אני אוהב את זה. אל תיקח לי את זה, זה אני אוהב את זה. אנחנו חיים חיים שלא, לא, זה לא חיים אמיתיים. חיים כאלה חייבים להתגמר. כדי להגיע לחיים האמיתיים, צריך לחיות את החיים האלה ולראות שזה לא חיים. זה המוות. זה המוות. דוד המלך אומר, לא אמות כי אחיה. מה אספר מה עשה? מה זה לא אמות כי אחיה? אם לא אמות, כי זה כמו אלא. לא אמות אלא אני אחיה. זה ביותר. אם אתה לא מת, אתה חי. אלא לא אמות כי אחיה זה משום, כי זה משום. לא אמות, אני לא אמות. למה? משום שאני חי, כי אחיה, בגלל. חיים לא יכולים למות. חיים לא יכולים למות. אם רואים שיש מוות, כי זה לא חיים. זה חיים מזויפים. למה זה חיים מזויפים? כי זה חיים שמכילים רע. שפת אמת תיקון לעד. ועד הרגיעה לשון שקר. שפת אמת תיקון לעד. מה זה שפת אמת? אתה מדבר דבר של אמת. יש לזה קיום. ועד הרגיע, הרגיע זה כמו רגע, לשון שקר, לשקר אין רגליים. האנושות כולה, לאור כל ההיסטוריה שלה, הרי היא מעלה אידיאלים, עוד אידיאל ועוד אידיאל וכל. כל אידיאל בעיתו, הוא נראה דבר הכי יפה, הכי מקסים, הכי אין שיש. ולא מבינים איך אנשים מפגרים פעם חיו אחרת. אבל ההיסטוריה, כן, התנועה של ההיסטוריה, המטוטלת הזאת, היא מלמדת שזה לא משנה מה תחשוב היום. יקום דור שיגיד שאתה מפגר. ויש משהו אחר יותר מעניין. אבל ההיסטוריה מלמדת שכל מה שמעלה נפסל. כל מה שעולה נפסל. כל מה שעולה נפסל. העולם מלא הבלים, מלא דברים רעים. אנחנו צריכים לפסול אותם. אי אפשר להגיע לעולם הבא, לעולם שהוא אחרי העולם הזה, בלי לפסול את כל האפשרויות של הרע. אז האנושות לא מפסיקה לייצר אידיאלים. כל תרבות גדולה שקמה בעולם, או תרבות קטנה, אז לא משנה. היא מעלה איזשהו משהו, ובסוף נשאר מזרק ארכיאולוגיה. וזה פשוט נעלם, מתנדף, כלא היה. תרבויות גדולות, תוססות, חכמות, נפלאות, יפות. מתבררות כלא שוות. ובסוף, בסוף, בסוף, כשכל האידיאלים האפשריים, הרי היום האידיאל זה כבר ממש לא אפשרי כבר. היום כבר, הרי האבסורד היום כבר חוגג. היום האידיאל הוא שהכל בוטה, הכל אפשרי, הכל פתוח, הכל לגיטימי. עכשיו, זה ממש מנגנון השמדה עצמית. זה בעצם עולם של אנרכיה. אין שום היגיון בעולם כזה. אין שום היגיון שזה יחזיק גם כן. אבל העולם מתפרק, מפרק את עצמו לדעת. אבל כל האפשרויות של לא לחיות נכון יקומו בעולם, ועם הזמן הם יוכיחו מתוך עצמם שהן נפסלות. וכל הרשעה כולה כעשן תכלה. הרשעה היא מתבטלת כמו עשן. עשן זה אוויר. או איזה ענן גדול, מפעיל. אבל מגיע הרוח, הוא מתנדף, הוא נעלם. העשן לא צריך שמשהו יבטל אותו, הוא לבד מתנדף. הרשעה, היות שאין לה רגליים, היא לא עומדת, היא בלוף. זה ייקח רק שאלה של זמן. וככל שאתה מנפח את השקר יותר ויותר ויותר, זה כמו בלון. אתה מנפח אותו יותר, אתה מקרב את הפיצוץ שלו, כי לכל בלון יש גבול. בלון חזק, התנפח הרבה, בלון, קצת, אבל כולם מתפוצצים בסוף. אמת היא
לה יש קיום, לה יש נצח. שפת אמת תיקון לעד, ועד הרגיעה לשון שקר. אבל מה? העולם מלא שקרים. צריכים לבטל את כולם. אי אפשר להגיע לאמת בלי לבטל את כל השקרים. ואת זה אנחנו אוכלים. היהדות זה כמו עגלה. כן? היה תקופות ש... הייתה עגלה. עגלה. סוסים אבירים. יש תקופות הרבה בגלות. העגלה עם פנצ'ר בגלגלים, סוסים חולים, להגול, גורר בקושי. וכל הזמן העולם מתנפץ על היהדות. עוד תרבות ועוד תרבות ועוד תרבות. כולם נעלמים, והעגלה המסכנה הזו שבכל דור ודור אומרים, זה לא יחזיק. היא נשארת. שפת אמת היא כל עד. ועד הרגיע לשון שקר. אבל העגלה הזאת לא תגיע אל המקום המיועד לה, עד שיושבי העגלה הזאת יבינו שכל מה שיש לעולם להציע זה בלוף. אדם הראשון הכניס את הרע למציאות של אמת. צריך לבטל אותה. ולבטל אותה זה כמו ניסוי וטעייה. אתה תואם את זה, הכחכה מסתכל על הרשע, ורואה מה קורה לרשע, אומר, אויש, לא מתאים לי. טיפש, הופך להיות רשע בעצמו. ואז הוא מרגיש שזה לא שווה את זה. זה נכנסה, מוות זה לא למות בקבר. זה כל רגע ורגע יכול להיות חוויות של מוות. כל הקשיים שלנו, זה חייב להיות, כשיש לנו קשיים, מה אנחנו מרגישים? כשלא הולך, לא הולך, כל החיים הולך. זה הרגשה. או, הבנו משהו נכון. זה באמת לא שווה. טוב לאדם שלא נברא מי שנברא. שלא נוצר מי שנברא, עדיף שלא. אבל אחרי שנוצר, אחרי שנברא, יעסוק במצוות. אבל זה לא מושך. יש לך משהו אחר יותר טוב לעשות? נו, חבוד. תנסה. תנסה. ואז מנסים וזה לא נוטה, ומנסים וזה לא נוטה. ככה אנחנו גדלים. וכל אחד, כן, בעולם, כל אדם הוא עולם. כל אדם בהתנסויות האישיות שלו, שאין אף התנסות של אף אדם אחר כמו. הוא חווה דברים שרק הוא חווה אותם. הוא חווה חוויות של שקר, כל אחד מאיתנו, בחיים שלו. הוא חווה חוויות של שקר, של בלוף שיש לעולם להציע, שמאז אדם וחווה לא היה אדם שחווה את זה, רק הוא, בנוסחה הזו המיוחדת, בעדינות הנפש שלו, רק הוא חווה את זה. למה? למה זה לא אחיד? הוא חווה, והוא פוסל, אה, זה לא שווה. בסדר, שמו על זה איקס. הלאה, לשקר הבא. וככה האנושות מתגלגלת, וככל שנבין שהבלוף הזה, כשהוא ייגמר בסוף, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ביום ההוא. אבל עד אז, כל אחד והאמת שלו, כל אחד והאמת שלו, זה עולם שמלא שקר. ואת זה צריך לפסול. את זה צריך לפסול. הגמרא אומרת, רבא בר אבונה אמר, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל. אפילו דבר תורה להבין אותו, צריך להיכשל קודם כדי להגיע לאמת. תראו עד איפה הגיע השקר. אי אפשר להבין ישר נכון. מי שקורא ועכשיו, הבנתי? לא, לא. לא, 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 ממש לא. אך השאלה, כמה טעות יש? 1% טעות, 2%, 5%, 10%, 100%, לא יודע, אבל זה לא, זה לא הולך. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל, צריך לקשל קודם. לפסול, יש קושייה, ועד יש תירוץ, יש קושייה, ועד יש תירוץ, יש קושייה, ועד יש תירוץ. אי אפשר להגיע שם, אי אפשר. הגמרא אומרת שבלשצר עשה משתה. כולם, כל המלכים העתיקים בבבל, כולם ספרו לנבואה של ירמיהו 70 שנה. אמרו, עברו 70 שנה, ואז עם ישראל חוזר לארץ ישראל והלך עליהם. בלשצר עשה חשבון 70 שנה, וכל אחד מהם טעה, אחד עשה מגלות יהויכין, אחד מיהויקים, אחד צדקיה, כל אחד עשה טעות. בלשצר עשה משתה. אמר, עברו 70 שנה, לא קרה כלום, הוציא כלי המקדש, אמר, אין יותר ירושלים, בית מקדש זה פה, הוציא כלי המקדש, יצא יד כתבה לו, מנה מנה תקלו פרסים, לא ידעו מה כתוב שם, קראו לדניאל, דניאל קרא להם, כי הלשון היה ארמית, אבל הכתב היה כתב עברי, אף אחד לא יודע לקרוא. דניאל אמר להם, הקדוש ברוך הוא מנה את ימי בבל, זה נגמר הלילה, הלילה אתה מת, קרא לו בלשצר המלך. בלשצר היה הבן של אביל מרודח, שהיה הבן של נבוכדנצר, שהחריב את בית המקדש. אמר לה, הלילה אתה מת. אגב, בשום מקום בעולם כמעט לא יודעים שאלה היו המלכים של בבל, רק אנחנו זוכרים אותם כי מה שהם עשו לנו. אבל בלשצר עשה חשבון, טעה. אחשוורוש,
הוא היה הגאון הבא, שגם עשה חישוב. שנת שלוש למולכו עשה משתה. מה נסגר איתו? שלוש שנים? או בהתחלה, או מה שלוש שנים עשה משתה. הוא עשה חישוב, עברו 70 שנה היום, וגם הוא מוציא את כלי המקדש. הוא אומר ליהודים, די, הנה עברו 70 שנה, לא קרה כלום, נגמר, נגמר, נגמר. ירושלים זה פה, אין יותר ירושלים. אין לירושלים מרחב ברחמים תשוב, אין, נגמר. ירמיהו אמר 70 שנה, הנה זה לא יתקיים. גם הוא טעה בחשבון. דניאל, אצל דניאל תראו בקצוב מה קרה. אמר רבא, ואף דניאל, דניאל, בהוא מניין המנה ותאה, גם דניאל עשה חשבון ותאה. איך יודעים שדניאל עשה חשבון ותאה? כי כתוב ככה בדניאל, תקראו את הלשון, בשנת אחת למולכו, אני דניאל בינותי בספרים מספר השנים, בינותי בספרים, עשיתי חשבון, והבנתי. אמר רבא, מדי כאמר, אני דניאל בינותי, הבנתי, אם הבנתי סימן שטעיתי קודם. ואת הגמרא הוא טעה קודם. הוא בהתחלה עשה חשבון טעות, ומהטעות הוא יגיע לתת חשבון האמיתי. אי אפשר להבין ישר נכון. דניאל, מזה שכתוב בינותי, הבנתי, סימן שהוא טעה לפניהם. אי אפשר להגיע ישר לטעות. ישר לה... צריך לפסול משהו. הבנתי, היה טעות קודם אחת לפניהם. אף דניאל טעה. כתוב שהוא הבין, לא כתוב שהוא טעה. אם הוא הבין, סימן שהוא טעה קודם. אז אנחנו קצת מבינים עכשיו את המושגים על מה פה הנושא של מוות. עכשיו בואו נגיע לנחמה. מה זה נחמה? אז נחמה, אנחנו מוצאים את זה בפסוק, המילה השורש נחם, הוא מופיע גם כן בהקשר של חרטה. וירא השם כי רבה ראת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו, רק, רק כל היום. ויום, וינחם השם כי עשה את האדם. וינחם השם, אומר רש"י. נהפכה מחשבתו של מקום. הוא ברא את האדם, כדי שיצא משהו מסוים. ואז כל יצר מחשבות ליבו רק רק כל היום, וינחם השם כי עשה את האדם. הוא מתחרט, מחשבה אחרת, חבל. ורש"י אומר, זה רש"י פה, יש גם רש"י את זה בשוב מחרון הפך, וינחם על הרעה לעמך. מה זה וינחם? תתחרט. שוב מחרון הפך, אל תעשה חרון, אלא רחמים. וינחם, חרטה. תמיד רש"י אומר, נהפכה מחשבתו, מחשבה אחרת, מתהפך המחשבה, זה נחמה. נחמה זה היפוך של המחשבה. זה המושג נחמה. חיים שדפוסים בשקר, הם לא יכולים להיות לעד, כי זה לא חיים. חיים אמיתיים, חיי עולם נטע בתוכנו, מוות לא יכול לשלוט בהם. חיים של שקר חייבים להתבטל. כשאנחנו בעצם נחשפים לחוויה של מוות, בעצם יורד לנו הסימון, לרגע, לשנייה, לשבריר, לא משנה כל אחד כמה זמן שזה לוקח לו. יש אנשים שלוקחים את זה להרבה זמן איתם. קולטים. זה לא נכון. מחשבה אחרת. מוות מוליד באדם מחשבה אחרת. ההסתכלות שלו על החיים הופכת להיות אחרת. הרמב״ם כותב שהמצווה של ניחום אבלים זה גמילות חסדים גם למת וגם לחי. מילא החי, אני מבין עכשיו שהוא מבין שזה, הוא חווה חוויה של מוות, אז הוא מבין שזה לא חיים. הוא יחיה עכשיו, יש לו סיכוי עכשיו לחיות את החיים שלו יותר נכון. מה זה עושה למת? כי המת גרם לחי לחשוב את זה, זה גמילות חסד למת. הנחמה, כן, כשאדם מגיע לסיטואציה של אבל, הוא צריך להתנחם. מה הנחמה? הנחמה זה בעצם להבין שהמת כשהוא מת, הוא בעצם, הוא עשה משהו גדול מאוד. הוא ביטל את אפשרות של הרע. הוא חי חיים לא נכונים, והוא ביטל אותם. מה נשאר למת הזה עכשיו להיות? לחיות החיים האמיתיים. המת עכשיו, אחרי שהוא פסל את ה... הוא ייצר איזושהי צורת חיים מסוימת, שהיא לא נכונה. ואז המת הזה כשהוא מת, הוא כביכול, הוא פוסל את האפשרות חיים הזאת. המת הזה עכשיו יכול לחיות חיים אמיתיים. זו הנחמה. זה בעצם תהיה תחיית המתים. ואתה תעמוד בקץ הימים. כן? זה תחיית המתים. מה זה תחיית המתים? כולנו חיים פה בחיים האלה. אבל זה חיים שנכנסה עליהם מיטה. למה? כי זה לא חיים. כדי להגיע לחיים האמיתיים, כמו שאדם הראשון היה צריך לחיות לפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, צריך קודם כל לפסול את כל אפשרויות הרע.
המשיח יעשה בו תיקון גדול. ואחרי שיהיה תיקון לכל העולם, וכל אחד מאיתנו שכבר חי את חייו שלו וכבר מת, עכשיו יהיה אפשר לחיות את החיים האמיתיים. את החיים כמו שאדם הראשון היה צריך לחיות, כמו שבורא עולם רצה שהעולם יהיה. אבל קודם כל צריך לפסול את כל מה שלא. זה תהיה תחיית המתים. יש הרבה אנשים אומרים, תחיית המתים, טוב, לא נורא, הספיק החיים פעם אחת. לא, זה חיים אחרים. יש חיי עולם נטע בתוכנו, זה לא היה לנו. אדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע. אנחנו חיים חיים שהם לא חיים אמיתיים, חיים מבולבלים, וכל אחד מאיתנו מרגיש את הבלבול הזה בתוך עצמו. הכל גועש. אנחנו לא סגורים על שום דבר. אנחנו רצים מטוב לרע, מרע לטוב, מטוב ורע. אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים בכלל. תקופות, עליות, ירידות. זה לא חיים. זה לא חיים. זה לא חיים. מתי נחיה את החיים? כשנגמור להבין שהחיים האלה זה שקר. זה לא נכון. עכשיו, כולנו באיזשהו מקום בראש, אנחנו מבינים שהחיים האלה זה לא חיים נכונים. אבל במקום של הלב שלנו, אנחנו דווקא די, בסך הכל, איך אתה מרגיש? בסך הכל בסדר. יותר, פחות, אבל בסדר. מתאים לך משיח מחר? אם אפשר, אחרי הקיץ, שיבוא בחורף. יש לנו כמה תוכניות לסגור לפני כן. לא, עכשיו, בסך הכל בסדר. אנחנו מאוהבים בזה. צריך לפסול את זה. אז העולם הזה, כמו שהעולם נראה, זה עולם שצריך למות. זו סוגיה קשה מאוד, אבל פה נמצאת הנחמה. הנחמה היא זה מחשבה אחרת. נחמה זה לא להפסיק להיות עצוב. לא רואה, אדם יש לו קרוב משפחה שנפטר, הוא עצוב. חזקה על האמת שמשתכח מללב. בעצב, הזמן ירפא, הזמן לאט לאט יעשה את שלו. אז מה העניינה של הנחמה? הנחמה זה התפיסה. זה מתנה לנפטר ומתנה לחי. זה גמילות חסדים לחיים ולמתים. להבין, זה לא, אנחנו חיים, הקונספט לא שגוי. משהו פה לא נכון. יש כאן בג, התוכנה הזאת יש בבגים. למה זה? זה רץ. איזה רץ? תראה מה שקרה. קריסה טוטלית. ואז נהיית מחשבה אחרת. נחמתי כי עשיתים. הראש משתנה. זז משהו. זה בעצם קורה לנו בכל פעם בחיים כשאנחנו עושים חוויית שקר ונשארים ריקים בסוף. אתה מרגיש, חבל שעשיתי את זה. לא שווה. זו תחושה של מוות. זה פסילה. כלום, לא שווה. הרי מה עשינו? לקחנו חתיכת חיים וזרקנו אותה לפח. החתיכת חיים הזאת היא השעה, שעתיים, חמש שעות, שבוע, לא משנה. מתה. אפשר להחזיר אותה. וורן באפט וביל גייטס וכל המשוגעים שם יבואו, ישלמו את כל ההון שלהם כדי לקנות שנייה אחת שכבר הייתה, להחזיר אותה. אי אפשר. מת. אנחנו חיים חיים שהם מוות כל רגע ורגע. יש מוות טוטלי, שזה בסוף. חיים 120, כל אחד בעיתו בזמנו. אבל זה מוות. הנחמה היא מחשבה אחרת. או, זה אמור לעורר אותנו. מה זה החיים האמיתיים? יצחק אבינו, כן, כתוב שאברהם היה אז אברהם אשתי, ביום מגמלת יצחק. אומרי, אמרה של המקום הביא את זה, וזה חזל. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות משתה ביום שיגמול חסד לצאצאיו, לזרעו של יצחק. זה הסעודן הצדיקים לעתיד לבוא. ליצחק, לזרעו של יצחק, לזרעו של אברהם, לזרעו של יעקב, מה ביצחק? הזוהר אומר שיצחק זה אותיות קץ חי. יצחק בעקדה, בעקדת יצחק, בעצם יצחק פרחה נשמתו. בירושלמי כתוב שבשמיים יש מזבח ועליו יש את האפר של יצחק. כאילו יצחק בעצם כבר הוקרב, מת. אבל אחרי שהוא מת, הוא עדיין היה חי. יצחק בעצם עבר את מה שבעצם אמור לקרות לכולם בסוף. מתים ותחיית המתים. יצחק חי אחרי שהוא מת. קץ וחי. קץ זה קצבה, נגמר, זה הקץ, זהו נגמר, הוא מת. הפרות צברו על גבי, בגיל 37 מת האיש. ואחרי זה הוא חי. אנחנו נולדנו, כן, בגיל 40 הגיע אליו רבקה, ואחר כך הוא נשא אותה, חיכה לה 10 שנים עד שהיא תגדל, כיתה בת 3, חיכה 10 שנים. בגיל 50 נשא אותה, 10 שנים לא היה להם ילדים, ואז ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי ההכרה היא, ויתר לו השם ותה רבקה איזה. אשתו. ואז כתוב שבן בלקם ויצחק, בן 60 שנה,
בלדת אותם, היה בן 60. זה היה אחרי 23 שנה אחרי שהוא כבר מת בעקידה. מת בעקידה. אנחנו בעצם צאצאים של יצחק שהוא כבר חי את החיים האמיתיים, כבר, כן, כתוב שיעקב נשבע בפחד אביו יצחק. איך אדם נשבע בשם של אדם חי? יש לו יצר הרע. הוא אומר, אין כבר, יצחק כבר אין לו יצר הרע, גמר. הוא כבר לא, הוא בעולם הזה, לא בעולם הזה. זה היה יצחק אבינו. קץ חי. היה קץ, ואחרי זה הוא חי. ועתיד הקדוש ברוך הוא, כן, ביום מגמל יצחק, עתיד, פה דורשים חזל, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה, לעתיד לבוא, זה תהיה הסעודה לצדיקים. בחיים האמיתיים, מאיפה? מהסעודה שעשו ליצחק. קץ חי. הותר בני תמותה, ככה כתוב על ה... בתהילים, ככה כתוב עלינו, הותר בני תמותה. אקרא לכם את הפסוק המלא, תבוא לפניך ענקת אסיר כגודל זרועיך, הותר בני תמותה. אנחנו נקראים בני תמותה. מה זה בני תמותה? בני אנשים מתים. איך אנשים מתים יכולים להוליד? אז הפירוש הפשוט זה, כי אנחנו צאצאים של אנשים שמסרו את הנפש על בורא עולם. זה היה פירוש, בני תמותה. היהודים שוחטים אותם, כל הדורות שוחטים אותם. הגויים די אוהבים את זה. אבל בני תמותה, אנחנו בנים של אחד שמת. אנחנו בנים של יצחק אבינו שכבר לא היה חי. הוא לא היה חי וחזר לחיות. אנחנו בני תמותה. אנחנו בעצם עם היחיד שהוא נולד ממישהו שכבר היה מת. זה השורש שלנו לחיים האמיתיים, וחיי עולם נטע בתוכנו. לשם אנחנו צריכים לשאוף. ירושלים נחרבה. יש שלוש של האבלות, שבע של נחמה. שלוש שבתות בין המצרים שבהם יש הפטרות של הפורענות. אחרי זה יש לנו שבע שבתות של הנחמה. עכשיו זה לא שלוש ושבע, אלא זה מחובר, זה כמו עשר ספירות. שלוש ושבע. שלוש המוח ועוד שבע זה הגוף. יחידה אחת, עשר. מה מוליד את הנחמה? המוות. ירושלים כמו שירושלים, כמו שהייתה צריכה להיות, זו הייתה ירושלים שצריכה לעמוד לנצח. בית השם, עשרה ניסים כל יום, השראת השכינה, לא שייך לגעת בזה. מה עשו היהודים? ניסו לייצר ירושלים מזויפת. ירושלים, הרי חז"ל שואלים, מפני מה נחרבה? מה זה למה? קורה? לא, זה לא היה אמור לקרות. קרה משהו שזה גרם לחורבן. מה יכול לגרום לחורבן? ניסו לייצר ירושלים לא נכונה. והנביאים מטרים, דו לכם, ירושלים הזו שאתם מייצרים, היא תחרב. זה ירושלים שלא יכולה להישאר. והיהודים צחקו. ירושלים של שקר? לא יכולה להחזיק, לשקר אין רגליים. זה יחרב, זה קרה פעמיים. פעם ועוד פעם. זאת אומרת, פורענות מהי? הפורענות היא באה לומר לנו, ירושלים כמו שירושלים נראית, היא תחרב. זה שקר, שקר כזה חייב להתבטל. זה הסתירת לחי שקיבלנו. בשעת חצות, כן? חצות היום של חורבן בית המקדש, הוציאו את האש, ביום תשיעי באב, אז הציתו את האש. והאש התלהטה ושרפה כל סוף תשיעי וכל עשירי. לכל העדות, מנהגי האבלות, הרי הם עולים ועולים ועולים, תשעה באב זה השיא. ההיגיון אומר שברגע שהציתו את האש בית המקדש, יהיה איזשהו אקט של איזו הגדלה של החורבן, עוד איזה משהו, אבלות. חצות היום, לעשות איזה משהו, עכשיו הציתו את האש. מה אנחנו עושים בחצות היום? קמים מהרצפה, נשים מתחילות לבשל, מתחילים לנקות הבית. עכשיו? עכשיו הגענו ל... זה הזמן עכשיו לעשות את משהו. עכשיו הוצאת האש. מה הוצאת? רוח הקודש אמרה לצבת כל, אמרה לטיטוס, קמח תחון תחנת. תחרבת הבית? זה לא בית. היה בית הרוס. בית הרוס הרסת. קמח תחון תחנת. זה היה נראה בית מקדש. בית מקדש כזה של שקר, כמו שהיהודים הצליחו לייצר, לא יכול להחזיק. ומכאן מתחילה הנחמה. מפה קמים מהרצפה. השקר הזה בוטל. בית מקדש לא כמו שבית מקדש צריך להיראות, ירושלים כמו שירושלים לא צריכה להיראות, עם ישראל כמו עם ישראל כמו שהוא לא צריך להיראות, לא יכול להתקיים. פה מתחילה הנחמה, מחשבה אחרת. מפה עכשיו מתחילו הנחמות. שבע שבתות של נחמה.
תשנו תפיסה, תשנו תפיסה, תשנו תפיסה. מה? השקר בוטל. תשתחררו מהשקר, תשנו חשיבה. זה 3 ו-7. זה המתכונת, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. זה הנחמה. כן? מה? מה זה לנחם? לא נורא, לא נורא. זה נורא והיום, מה לא נורא? לא, לא זה הכוונה הנחמה. הנחמה עניינה, ניסינו לייצר איזשהו בלוף. ירושלים כמו שהיא לא צריכה להיות. זה לא יכול להיות. הנה, ברור עולם לקח לנו פעמיים את הדבר הזה. וכל שקר היה ממין אחר. בית ראשון, בית שני. הצליחו לעשות שם דברים נוראים. לא כמו שצריך להיות. זה לא יכול להיות. עכשיו, ברגע שזה קורה, מתחילה הנחמה. שינוי תפיסה. להשתנות. כשנבנה בית המקדש השני, כתוב שכל הצומות שהיה על בית ראשון, י"ז בתמוז, 10 בטבת, 9 באב, צום גדליה, כשנבנה בית המקדש השני, הם הפכו לששון ולשמחה. היה אסור לטענות בימים האלה, זה היה חגיגה. 9 באב חגיגה. מה חגיגה? אבל לך בבית זה עצוב. לא, כי ברגע שהחזירו אותו מחדש, אז זה כבר לא עצוב. הנה, יש הדבר האמיתי. מה שנחרב זה היה לא נכון, זה עכשיו הדבר הטוב. זה נכון. זה כבר לא עצוב. אבל ברגע שהוא נחרב פעם שנייה, אז בעצם הרסנו עוד הפעם את הדבר הטוב הזה. הרסנו אותו. וניסינו לייצר משהו דומה, אבל שונה. זה חייב להתבטל. עכשיו מפה 7 שבתות, שינוי תפיסה. זה ייקח אותנו עד ראש השנה, תראו את היופי. בינותי, כן? אומרת הגמרא, מזה שדניאל כתב בינותי בספרים, הבנתי, סימן שהוא טעה. אתם יודעים מה זה בינה? בינה אומר הזוהר, תשובה זה בינה. מה זה תשובה? לעשות תשובה. אדם נמצא במעמקי הרע, ואז הוא רואה שזה לא שווה. אז הוא חוזר בתשובה. תשובה זה בינה. הבנת? סימן שלפני כן טעית. זה תשובה. הנחמה, 7 שבתות של הנחמה זה עד ראש השנה. זה לוקח אותנו עד ראש השנה, עד ימים נוראים. 9 באב, חודש אב הוא נקרא אב, זה אבא. אבא הוא מוליד. מה הוא מוליד? תפיסה חדשה. באב החורבן הוליד את התפיסה הנכונה. זה לא יכול להיות. או יש בית מקדש, אז זה ששון ושמחה. אם אין בית מקדש, הוא מוליד תפיסה. מה שהיה לכם זה לא נכון. צריך משהו חדש. ילד חדש צריך להוליד. 7 דנחמת לך, 7 חדשה. תפיסה חדשה. הכל עכשיו מתהפך. עד ראש השנה. ואז תשובה. תשובה זה בינה, הבנת? סימה שלפני כן טעית, אז אתה יכול עכשיו להבין. זה תשובה, זה תשובה. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם. הפסוק מתחיל ליחיד. תשב אנוש, איש אחד, עד דקה. מה זה עד דקה? עד בכדוכה של נפש. הקדוש ברוך הוא גומר מישהו. ותאמר שובו בני אדם. בן אדם, לא בני אדם. מדובר פה על איש אחד. בורא עולם אומר, חבל שכל אחד מכם יצטרך לעבור לאכול את הבלוף כדי להגיע אל האמת. מספיק אחד אכל את הבלוף הזה, ותראו מה שקרה לבלוף, תראו מה קורה לבלוף. בלוף זה בלוף, זה לא מחזיק, אין בזה שום דבר. ואתה אומר, שובו בני אדם. אפשר ללמוד בטעויות של האחרים. זו הנחמה. זו הנחמה, תפיסה אחרת. וזה חסד גדול, זה חסד למתים ולחיים. המת כבר מת. אבל אם אנחנו הולכים לשבעה ומנחמים, כולם עוברים את החוויה הזו, ומשהו משתנה להם, משהו זז להם. כן, מי שיש לו קצת רגש, מגיע לבית של אדם, שמת. אתה רואה, מה הוא השאיר את הספות? הוא חזיר, הוא קנה לפני חודשיים, וזה, זה פה, וזה שם. יו, אדם הכי חשוב על עצמו. למה כל זה? זה חשד גדול לא נפטר. קולטים, תופסים נכון את העולם. הכל מתחיל להשתנות. כל יום אנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אז כתוב באריזה, בעוד, כל ה... מה צריך לכוון שם? פסירות נפש. למסור את הנפש על בורא עולם. למות על בורא עולם. למה צריך למות על בורא עולם? כי אנחנו חיים שהם נגד בורא עולם. אצלנו בחיים שלנו את החיים, ויש בורא לעולם. זה בעיה שצריך להתמודד איתה. כי יש אותי ויש אותו. אז אנחנו עושים כזה קומסי קומסה, איך אומרים, קצת פה, קצת פה, קצת אני, קצת להשם, קצת לכם. צריכים להסתדר עם בורא עולם. זה לא עובד, זה לא הקונספט הנכון. בשמע ישראל השם לא כן, תמסור את הנפש על בורא עולם. תמסור את הנפש.
שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. תגיע בתפיסה שלך, כן, תמסור את הנפש, הכוונה היא את החיי שקר שלך, זרוק אותם לפח, תמוכל למסור את זה על קדושת השם. ואז לפחות לרגע אחד ביום, כן, בוקר ערב, בוקר ערב, פעמיים ביום, קריאת שמע, קבלת עוד מלכות שמיים, במאה אחוז, אין לי מי של עצמי, אברו עולם, אני הכל שלך, הכל עליך, אני מוכן למות על השם שלך. ובכל נפשך, אפילו נותן את נפשך, אני מוכן למות בשבילך. את כל מה שיש לי, כלל את החיים, אני מוכן לתת לבורא עולם. אז אתה חווה חוויה של חיי עולם, אתה בתוכן, הוא רגע אחד בחיים. אתה חי נכון. אתה חי נכון. מה יהיה אחר כך? השם ישמור. אבל אדם שקיבל נכון עול מלכות שמיים, יש לו סיכוי לצאת לחיים אחר כך, לעבודה, ליום-יום, עם מטען להתמודד אחרת עם החיים, עם השקר שעוטף אותנו מסביב. אבל זה קריאת שמע שאומרים כל יום. ובעזרת השם, הנחמה הסופית האמיתית זה בורא עולם רק יכול לנחם. כי איש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם ובירושלים תנוחמו. הנחמה האמיתית זה בנחמה שבורא עולם ייתן לנו. שאז אנחנו אומרים, ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ואז באמת נראה הכל ברור, הכל צלול. השקר לא יבלבל אותנו, לא יתעתע בנו. קשה לנו. כל אחד מרגיש את הקשיים האלה בעצמו, בעבודת השם שלו. תפילה, קשה לנו. ללמוד, קשה לנו. קיוצבות, קשה לנו. בלעתם לחברו, בשביל לדבר. כעס, גאווה. כל המראים בישים, כל המציאות רע האלה שהם חלק מאיתנו. צריך להתמודד עם זה. זה קשה, זה קשה. השינוי תפיסה הסופי הטוטלי זה המשיח יעשה. זה יהיה הפינאלי, שם הוא ייתן את המכה הסופית. אחרי זה תהיה תחיית המתים. ואז כל מי שפסל את החיי מוות שלו פה, את החיי הבל שלו בעולם הזה, יקום לתחייה ויחיה את החיים האמיתיים. ואז יהיה אפשר לעבור לעולם הבא. תחיית המתים זה לא עולם הבא. תחיית המתים זה בעולם הזה. נחיה בעולם הזה בימות המשיח, ואחרי זה יגבר העולם הזה, ואז יהיה העולם הבא. נסיים בפרק בפסוק בנביא, גם כן מהנחמות. סוס אסיס בהשם. הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו, ואנחנו נשמח לו. תגל נפשי באלוקיי. סוס אסיס בהשם, תגל נפשי באלוקיי, כי אנחנו מחפשים גם שמחה וגם לסוס. אנחנו מאוד רוצים להיות שמחים. מאוד. ואנחנו מחפשים את השמחה במקומות הלא נכונים. ולכן זה לא מביא את זה. זה לא מחזיק. רגע, אנחנו מצמאים לזה. סוס אסיס בהשם, תגל נפשי באלוקיי. כי ילבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעתני. כחתן יכהן פאר, וככלה תעדק אליה. חתן וכלה, חז"ל אומרים שהעולם הזה דומה לבי הילולה. העולם הזה נראה כמו חתונה. חתונה, אתה רואה כמו חתן והכלה, נראים, גועצים, יפים, כולם מגיעים לבושים יפים, מאופרים. העולם הזה, כשאתה יוצא, זה נראה כמו חתונה אחת גדולה. הלו, אחרי החתונה יש אחרי החתונה. יש את החיים האמיתיים. המריבות מתחילות בחניון בחוץ כבר, עוד לפני הבית. העולם נראה כמו חתונה. אנחנו מחכים, רוצים שהחיים יהיו כמו חתונה, חתן וכלה. כי כארץ תוציא צמחה, וכגנה זה רואה את הצמיח. הכל יצמח, הכל יפרח, הכל החיות הזאת שהבריאה מתחדשת. כן, השם אלוקים, יצמיח צדקה ותהילה נגד כל הגויים. זה יקרה, זה יקרה. וזה בידינו הדבר, לקרב את זה או להשעות את זה. בעזרת השם שנזכה, כן, כל אחד מאיתנו להבין מה עניינה של הנחמה הזאת. כן, מה אנחנו צריכים עכשיו בתקופה הזאת, עוד ההפטרה ועוד הפטרה? מה התקופה הזאת שמביאה אותנו לימות לימים של ימי התשובה, ימי הרחמים? מה זה הימים האלה באים לעשות לנו? שינוי תפיסה. לחשוב אחרת. אנחנו משתנים. אנחנו משתנים, מבינים? זה לא זה. זה לא זה. זה לא מחזיק. זה לא מחזיק מים. זה לא שווה. ואז, בעזרת השם, נצליח להגיע אליהם. לא רעים אחרת, מראשית שנה ועד אחרית שנה, שנה חדשה, פריחה חדשה, גזרות טובות לכל המשחל בעזרת השם.